כן, אז אנחנו בפרק ב', סוף סוף. ככה סימניה אומרת, אז אנחנו יודעים. אנחנו בפרק ב'. יש דברים ש... למדים אותם, מה שנקרא, כמו בייגלה. כל הזמן מסתובבים, מסתובבים סביב זה. אז אין להם התחלה ואין להם סוף. זה כל ימיו ועמוד ויחזר... כל ימיו ועמוד ויחזר קאי. אז כן, כל פעם זה התחלה. הנה, בביאור מידת הזהירות. סוף סוף עשינו את ההקדמה, למדנו פרק א', חובת האדם בעולמו, עכשיו אנחנו מתחילים סוף סוף. תורה מביאה לידי זהירות, וכמו שאמרנו, הבסיס של מסילת ישרים זה תורה. תורה, מצוות, זה העניין. הנה עניין הזהירות, הוא שיהיה אדם נזהר במעשיו ענייניו, כלומר, מתבונן ומפקח על מעשיו ודרכיו הטובים, אם לא. לבלתי יעזוב נפשו לסכנת האבדון, חס וחלילה, ולא ילך במהלך הרגלו כי עיוור באפלה. והנה זה דבר שהשכל יחייבו ודאי, כי אחרי שיש לאדם דעה והשכל, להציל את עצמו ולברוח מאבדון נשמתו, איך ייתכן שירצה להעלים עינה מהצלתו? אין לך פחיתות ועוללות רע מזה ודאי. ועושה כן, הנה הוא פחות מהבהמות ומהחיות, אשר בטבעם לשמור את עצמם, על כן יברחו וינוסו מכל מה שיראה להם היותו מזיק להם. טוב. זהירות, זהירות, זהירות. אדם חייב מאוד מאוד לשמור, להיות כל הזמן זהיר. אבל מן הזהירות, קודם כל, מן הזהירות שלא תרבה להיזהר. מכירים או לא מכירים? חידוש. מן הזהירות שלא תרבה להיזהר. כי מי שמרבה להיזהר, עליו אומר שלמה, אמר, עצל, שחל בדרך, ארי בין הרחובות. חברים, יש רוח חזקה, לא יוצאים עכשיו, יש רוח חזקה. קר, אני הולך עם ממש מעיל, אין לי, לא יכול ללכת עם מעיל, אז אני שם את המעיל באוטו. זה מספיק, לא? הוא מחמם. כבר באוטו הוא מחמם. אני לא יכול, זה מכביד עליי, מה, איך היא מעיל? אבל יש זהירות, יש רוח, עוד מעט אולי יהיה גשם, בינתיים לצערנו, אין גשם, נשיאים ורוח וגשם עין. ממש עצירת גשמים. אבל אז לא יוצאים בגלל זה ולא יוצאים ולא הולכים ולא פה מן הזהירות שלא תרבה להיזהר. אבל יש זהירות, מה שהגמרא בברכות שואלת סתירה. יש שני פסוקים. אשרי אדם מפחד תמיד, ומקשה ליבו ייפול ברעה. אז הגמרא בגיטין אומרת, אשרי אדם מפחד תמיד, ומקשה ליבו ייפול ברעה. הקמצא ובר קמצא חרוב ירושלים. קמצא ובר קמצא כולם מכירים מן הסתם. וזה הגמרא דורשת על אשרי אדם מפחד תמיד. יחד עם זה, הגמרא בברכות אומרת, כתיב אשרי אדם מפחד תמיד, וכתיב פחדו בציון חטאים. רעדה אחזה חנפים. מי יגור לנו אש אוכלה? מי יגור לנו מוקדי עולם? אז כן לפחד או לא לפחד? אומרת הגמרא, הוא בדברי תורה, לפחד תמיד צריך בדברי תורה שלא למדתי מספיק, ולא החכמתי מספיק, ולא התאמצתי מספיק, ולא התפללתי מספיק טוב, זה בדברי תורה. אבל בדברים בעלמא, לא לפחד. נו, והעיקר, כל העולם כולו, עכשיו אל תגידו שאתם לא מכירים, כן? גשר צר מאוד, והעיקר, לא לפחד כלל, טוב. בואו להתקשרו איתי בחתונה של מישהי שהייתה בת שירות במצפה. אז התקשרו, יש עם שאלה למה שהייתה איזה טעות בכתובה, זה רוצה לשאול על זה. אז הבן שלי אמר לי שזה הייתה חתונה. לכבוד הקדוש ברוך הוא, ולכבוד רבי נחמן, נחמן, ובשם, וסייעתא דשמיא, וסייעתא דרבי נחמן, וזה הכל מעורב שם עם רבי נחמן. אז, אבל למה הזכרתי אשרי אדם, ההוא בדברי תורה צריך להיזהר באמונה ובזה, לא חלילה, לקלקל לפעמים. מכל מקום, אני חוזר לזהירות. מן הזהירות שלא תרבה להיזהר. אדם צועד בדרך, יש מאבקים, ודאי יש מלחמות, מתגברים על המלחמות, לא נכנעים למלחמות, מתגברים כשצריך. וזה, יחד עם זה, יש זהירות, כמובן, לנסוע
קורס נהיגה מונעת. מי כבר זכה לעבור קורס נהיגה מונעת? עוד לא, צעירים אתם, לא, לא, אחרי כמה זמן של רישיון יש קורס נהיגה מונעת. אז היה דווקא מורה, זה מורים שמסכנים, מדברים, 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 צריכים לדבר איזה 12 שעות. ככה, לפעמים זה חלוקה של 6 שעות ועוד 6 שעות למחרת, לפעמים 4 שעות, 4-4, איך שהם מחלקים, אבל הם צריכים לדבר 12 שעות. אבל זה היה מורה טוב יחסית. אז אחד הדברים שבאמת נשארו לי שם, השתדלתי, כתבתי עבודות, עשיתי הרבה דברים תוך כדי הקורס נהיגה מונעת, זה לא יפה לספר, אבל זה, אחרי הכל, זה, אתה שומע, פעם בחמש דקות אתה שומע משפט וזה מספיק. לא צריך כל הזמן להיות בהאזנה רבה. אז אבל אחד הדברים שהוא אמר זה להיות זהיר בדרך. מה שנקרא סימנים מעידים. אדם נוסע בדרך, ויש מכוניות צפופות חונות בצד, ופתאום מתגלגל כדור, מיד לבלום. למה? כי אחרי הכדור יתגלגל ילד שרודף אחרי הכדור. אז זה סימנים מעידים. ובקיצור, אם המון מתקהל, אחד פתאום יכול לרוץ, סימנים מעידים, תנהג בזהירות. זה לנהוג בזהירות. אומר מסילת ישרים, מי שהולך בדרך בלי זהירות, הבהמה טובה ממנו. יש לידינו שפני סלע. אתם מכירים שפני סלע או לא מכירים שפני סלע? מכירים, מנענים בראש. והם אוכלים כל דבר שזה הם אוכלים. חוץ מהרדוף. יש לנו שביל כזה שעולים אליי הביתה, ושני הצדדים יש עצי הרדוף, שזה משולש לסוכות, משהו. הגמרא שואלת, ואם הרדוף לי? הגמרא בסוכה, כי זה באמת עץ אבות לגמרי. משולשים, הלוואי עלינו הדסים כאלה משולשים כמו הרדוף לי. אומרת הגמרא, דרכי הדרכי נועה, יש מרשי בתוספות. אחד אומר, שם המוות, ואחד אומר, דוקר. אחד מפרש הרדוף לי, שזה צבר, שזה כמו אבות, שזה דוקר, ואחד אומר שהרדוף, אני כמו הרדוף שלנו, הרדוף הזה, הוא סתם המוות. סיפרתי לכם על הכלב או לא? היה פה פעם במשפחה שהיה לה כלב, הכלב היה נובח ומפחיד ומשתחרר ומביא את האנשים, ופניתי, עזרתי אותם, עזרתי. צפצף. אז סיפרתי את זה לבחורים, אחד הבחורים, אמר לי, בסדר, אני אגמור את העניין. סיפרתי להם שהרדופני הוא סם מוות. אז הוא לקח קופסת כזאת של פחית, של ריקה, של זיתים, מלפפון. סם מים עם שוק פולקה בעברית, ועם הרבה עץ הרדוף, עם הפרחים, עם הכל. בישל את הפולקה הזאת, ולתומו עבר וזרק אותה בחצר, איפה שהכלב הזה היה. זהו. הוא אומר, זה היה מדהים. 10 דקות או 15 אחר כך, ותשקוט הארץ. זהו. אז אם אתם רוצים פעם להשתמש, תדעו, למי? נגד מי? הרדוף לי. שפני הסלע לא נוגעים בהרדוף. יכול, הכל מסביב, והרדוף הם לא נוגעים. זהירות, הם יודעים בדיוק להיזהר. גרוע מהחיות, אומר המסילת ישרים. יש, בוא נקרא, משנה ברורה, יש פה משנה ברורה. יש לי בחלק, בבוקסה שלי יש חלק ד', זה החלק הכי דק, חלק ד'. תודה. דבר שחייבים לדעת אותו במשנה ברורה. זה מה שאומר, פחות מהבהמות, מהחיות, וצריך לא לעזוב את נפשו לסכנת האבדון, זהו, כן, עכשיו אני רוצה לקרוא. תבורה מאוד מאוד מעניין על תודה רבה, שר כוח. כהנים זריזים. יש בסימן הלכות ראש חודש, תו כ"ח, סדר קביעת המועדים, פרשיות, ובתו כ"ח סעיף ו', קללות שבתורת כהנים.
מה זה קללות שבתורת כהנים? פרשת וחוקותיי. קללות שבתורת כהנים. קללות שבמשנה תורה, פרשת כי תבוא. פעמיים קללות שבתורה. קללות שבתורת כהנים, אין מפסיקים בהם, אלא אחד קורא כולם. מתחילים הפסוקים שלפניהם וסיימים הפסוקים של אחריהם. אבל קללות שבמשנה תורה יכולים להפסיק בהם. ואף על פי כן נהגו שלא להפסיק בהם. כי קללות שבתורת כהנים זה הקדוש ברוך הוא אומר. וקללות שבמשנה תורה זה משה רבינו אומר אותם. אז לכן יש הבדל בחומרה. ואף על פי כן נהגו שלא להפסיק בהם. למעשה, נו, יש פה איזה גבאי או משהו לשעבר ועתיד. מה עושים למעשה היום? מעלים את הבעל קורא. קודם כל מעלים את הבעל קורא לקללות. מדוע? כי אם עולה מישהו והוא אומר לו, יקחה השם בשגאון או בריך הרפואה נזו, בעל הקורא, הוא אומר לה, עולה, יקחה השם וכולי, ובבוקר תאמר מי יתן ערב, אז כדי שלא יהיה מצב כזה, אז עולה לתורה, הקורא, הבעל קורא עולה לתורה, אז הוא אומר ככה לאוויר, הוא לא אומר לאף אחד שעולה לתורה. זה המנהג באמת של הבעל קורא עולה לתורה. עם מה? אז מסדרים את זה שבאופן שיקראו למשל בחוקותיי, השישי זה הקללות, אז מעלים שישה קרואים קודם, שישה קודם, ואחרון מעלים את הכהן, ואז הוא קורא כבר את הכל. הספרדים יכולים גם יותר, גמישים יותר בזה מאשכנזים, אשכנזים מאוד כפויים, לא יודעים. ספרדים, כהן לוי ישראל, אפשר להיות גם כהן, גם לוי אחרי זה וזה. אבל אשכנזים, אז ככה גם עושים. קללות שבמשנה, אומר, ומה זה הקללות שאין מפסיקים בהם? מדוע לא מפסיקים? אומר המשנה ברורה, סמכו על זה הקד המשלי, תכתיב, מוסר השם בני אל תמאס, ואל תקוס בתוכחתו. אם היה קורא מפסיק בהם, והיו צריכים לקרות אחר, היה נראה כאילו קץ בתוכות של השם יתברך. אז לכן לא מפסיקים, כדי שלא מוסר בני אל תמאס ותוכחתו אל תמאס ואל תקוץ בתוכחתו. לא לקוץ. אבל של משנה תורה מפסיקים, מפני ש... כמו שאמרנו, שהם אינם חמורות כל כך, שנאמרו רק בלשון יחיד ומשה מפי עצמו אמרו. אז כן. אומר על זה המשנה ברורה. אני משהו אמרה מה שכתבתי לעניין קריאת התוכחה. והנה, זה צריך לזכור, יש ביטויים במשנה ברורה, למשל, תצעקו פה לחבר'ה שלמדנו, חבל רישוינים. חבל רישוינים, יש אותו בשני מקומות, חבל רישוינים, בסימן שין יוד ח' וגם בסימן שין מ-ה', גם יש חבל רישוינים, בביאור הלכה. צועקים חבל רישוינים, כולם צריכים לדעת באיזה מקום במשנה ברורה חבל רישוינים. ראיתי שערוריה. פעם אחת במשנה ברורה כתוב, ראיתי שערוריה. צריך לזכור, סימן תף כף ח' סעיף ו' בביאור הלכה, ראיתי שערוריה. בעניין זה, בין ההמון, שיש מקומות מן היישובים, שבהגיעם לסדר בחוקותיי וכי תבוא, אין קוראים בתורה בשבת זו. איזה כיף. מקצרים שחרית, מיד מוסף, הולכים הביתה, קידוש, שונט, זהו. לא קוראים בתורה בשבת זו. וכמה רעות עושים? אחד, שאין מקמים קריאת התורה, שהיא תקנה קדומה ממות משה רבינו עליו השלום. וגם על מה שאמר הכתוב, מוסר השם בני אל תמאס, ואל תקוס בתוכחתו. אז הם מועסים בתוכחת, לא רוצים לשמוע. וגם הוא טעות, טעות מעיקרו. דחים, מפני שאין קוראים בתורה ואין רוצים להביט בתוכחה, בטוחים הם שלא יחול עליהם התוכחה, ועד רבה, חזה שלום. אז מה הם עושים? הם מתעלמים. לא רואים, לא רואים, לא שומעים, לא שום דבר, לא אמרו לנו, כן? פעם היה כלל בצבא. אל תגיד לא ידעתי. לא ידעתי, תשלם על זה שלא ידעת. לא אמרו לי. אם לא אמרו לך, מאיפה אתה רוצה שאני ידע? לא אמרו לי. אז זה החילוק בלשון. אז לא אמרו לי, לא קראתי את התוכחה, לא אמרו לי. מה זה לא אמרו, חביב עלי? אל תקוץ בתוכחתו, אל תקוץ. תקרא, מה זה? ואז המשנה ברורה, האמת, המשנה ברורה במשלים שלו, הוא לא המגיד מדובנה. המגיד מדובנה זה כל משל עשר, אבל המשלים של המשנה ברורה, זה, ודומה זה הדבר, לאחד,
שיתרו במכיריו שלא ללך בדרך ההוא, שהוא מלא עבירות ופחתים. זאת אומרת, אל תלך בדרך, כי שם נכשלים. ענה להם, אני איני ירא מן הפחתים. יש לי מכסה עבה, ואחסנו על עיניי, אני שם מסכה סתומה על עיניי, ואני הולך שם. אז מה? אז גם אם אני אפול, שלא יראה, ואפילו כי אפול חלילה, לא יליגו ממני עם זה שהיו עיניי מחוסים ולא ראיתי אותם. אז זה הפתרון, זה המשל של המשנה ברורה אומר, למי שלא קורא פרשת התוכחה. כי אז הוא שם, אם כן, מסך, מכסה לעיניו, והוא הולך, הוא נופל, אף אחד לא יצחק עליו, כי הוא לא רע, אז מה, לא קראתי את התוכחה, אז קראתי, בסדר, קראו לי כל מיני דברים. אבל למה לא פקח את העיניים? אז הנה, יש לפנינו כאן דוגמה לחוסר זהירות. אז חוסר זהירות זה בכביש, וחוסר זהירות זה בדיבור ובהירורים, ובחוסר זהירות בכסף. אם זה בזבוז, אם זה פגיעה בכסף של חברו, ללכת בסופרמרקט, ללכת עם העגלה וכל הזמן להתקל במדפים. ראיתם פעם נתקלים במדפים ודברים נופלים מהמדפים ואו שמתפוצצים או מתפרקים או זה, כן? אנשים הולכים בחוסר זהירות. מה אכפת לי, זה לא שלי, זה של הסופרמרקט שישברו את הראש. זה, אז נפל קילו סוכר ונשפח. ונפל עוד איזה קופסה ונשברה, או צנצנת, זה נשברה, כי מישהו הולך עם עגלה, בלי זהירות. אז תיזהר. מה אכפת לי, אני... מה זה מה אכפת לך? זהירות. זהירות בממון של אנשים, זהירות ב... לפעמים קורה שלא מזמן אשתי הביאה שקית סוכר בניילון. שאלתי אותה, מה זה הניילון? אומרת, אני בכלל לא רציתי לקנות סוכר, אבל עברתי איזה... שקית נפלה, אני נקריאה, עטפתי אותה בשקית ניילון, וקניתי עוד קילו סוכר, למרות שאני לא צריכה לחשוב קילו סוכר. אז אני הפלתי אותה, היא נשבר, היא התפוצצה, אז אני אשלם עליה. כן, אז שוב, זה הזהירות. תותחנים, מה לעשות? פעם תותחן, תמיד תותחן. ככה זה היה הכלל בתותחנים. פעם תותחן, תמיד תותחן. אז בתותחנים יש, זה מכשיר מסוכן אחרי הכל. יש שם סדן שמשקלו לא הרבה, 2 טון. זה הסדן. שהוא נועל את הקנה של התותח, הוא נועל אותו, אצלנו זה היה תוצרת הארץ, סולטם, אז הסדן היה נסגר זאת אומרת, אם זה הקנה, הסדן היה נסגר עליו כאן, מהצד שלכם, כאן בצורה כזאת, סדן הולך ככה. עכשיו, כשפותחים סדן, אז נפער פה חור של הקנה, זה 155 מילימטר, זה... אפשר להכניס כמעט ראש פנימה, ונפתח הגנה, מכניסים את הפגז, אחר כך את החומר נפץ, החנה, חומר נפץ הודף, וסוגרים סדן. עכשיו, רק לתאר אם מישהו שם במקרה יד כשסוגרים סדן. אז הייתה יד, 2 טון נסגרים לו על היד, הרבה לא נשאר מהיד שלו. אז תמיד היו צועקים, זהירות סדן, כולם אומרים, ואז סוגרים סדן. זהירות סדן, כל פעם שסוגרים. לפעמים גם הייתה איזו תקלה, היה חשש שמשהו לא בסדר, לא תקין, משהו הכניסו יותר מדי חומר נפץ, פחות מדי, זה לא, הכניסו תחמיש. ואז היו צועקים עצור. כשבתותחנים צועקים עצור, הפה פתוח, תישאר עם בפתוח. היה לך, הרמת את היד, תישאר עם יד, אל תזוז. אחה, עצור, שום דבר, כי אתה לא יודע בדיוק למה, למה צריך הוא עצור. אתה לא יודע אם חבר נפל, אם איזה רימון עומד להתפוצץ, אתה לא יודע מה קרה. עצור, אתה עוצר את הנשימה, מסתכל, את יודעת רגע לראות, ואז משחרר. זה כלל, זהירות, זהירות סדן, עצור, עצור, זהירות. כמה תאונות היו נמנעות, רק השבוע, ממש, קו הלב, אני לא יודע אם שמעתם על התאונה הנוראית הזאת. שני אחים שנסעו בקטנוע. שני אחים, אחד בן 27, אחד בן 22, משהו כזה, אחים. משפחה דתית בראש העין, אבא הרב באיזשהו מקום. עקפו מסעית, כנראה בחוסר זהירות, שהכביש היה חלק. החליקו עם הזה, והמסעית דרסה את שניהם, בלי יכולת בכלל לזה. ושניהם נהרגו במקום. שני אחים,
נהרגים במקום. מזעזע. יש ברייתא במסכת מסכת דרך ארץ. יש מסכתות קטנות שנקראות מסכת דרך ארץ, מסכת קלה, עבודי רבי נתן, מסכת סופרים, מסכת שמחות, כמה מסכתות קטנות נתפסות בסוף מסכת עבודה זרה. אז יש שם מאמר, למשל, על כמה דברים שהמאורות לוקים, על שני אחים שנשפך דמם ביום אחד. שני אחים. אז יש לפעמים, לצערנו, עוד רב אחד ששני בנים שלו נהרגו באותו יום, בבת אחת, שני בנים. מי שזוכר, מצפה יריחו, מי שמכיר. וגם זה רב, ששני בנים שלו נהרגו. זה המאורות לוקים, אומרת שם הברייתא, על שני... בכל אופן, משהו היה פה בחוסר זהירות. אולי העקיפה, אולי זה אי אפשר לדעת, כמובן. וכל דבר, תאונות הדרכים, ב-90% הם בחוסר זהירות. זאת אומרת, זה גם הבעיה באדם שלא נהג טוב. לפעמים יש גם מקרים אחרים. אדם עובר, פעם נפל איזה קורה מגשר... באזור לפני תל אביב יש גשר, לא זוכר מחלף. מה? לא, זה בכביש הראשי, לא בציר הזה, בכביש מספר 1. ותוך כדי בנייה, פתאום עבר רכב למטה, וקורה מהגשר נחתה עליו, מחצה אותו, נו מה, זהירות, מה, הוא נסע כל כרגיל. או היה פעם במודיעין שטרקטור נפל ממסעית, ומחץ שם אישה מבוגרת וילדה או משהו שנפגעו, אם אתם זוכרים. שקיר את ספר, חשמונאים שם בגזרה הזאת, כן? אז אנשים הלכו סתם, הלכו למדרכה, הכל בסדר, זה לא אשמתם, זה לא חוסר זהירות. חוסר זהירות של הנהג שלא קשר מספיק את הפעם תאונה שמסעית דלק או מים, כל המיכל ניתק מעל המסעית, נפל על רכב, נוסע, שניהם נסעו בכביש, נפל עליו, מחץ את הרכב עם האישה שבפנים, וזהו. אז זה דברים שקשה לומר, זה חוסר זהירות, אבל יתר הדברים, תיזהר, תיזהר, כן? תמיד זהירות. בתורה, התורה היא בסיס איתן לזהירות. במה? אכלת. קמת מהשולחן? סליחה. ברכת? לא ברכת. זהירות, ברכת. תברך. אכלת בשרי. אתה רוצה איזה משהו חלבי? זהירות. תספור כמה שעות אתה זה. 5:30, בסדר. רץ קצבי, בסדר, כבר יודעים. מה? התורה מאוד מלמדת אותנו זהירות. שבת היום, זהירות, מוקצה. אל תכתוב, אל תדליק, אל תזה. שבת, כל הזמן זהירות, כן? אל תטלטל, כל מיני דברים, כן? אנחנו, התורה אומרת לנו המון דברים שהם זהירויות, וזה חינוך לזהירות. הזהירות היא לא רק זהירות להימנע ממעשים פזיזים, אלא זהירות בכל אורחות חיינו, זהירות בדיבור, זהירות באכילה, זהירות בלכלך דברים, זהירות בכל דבר, כן? דרך ארץ שקדמה לתורה. כן, אומר לנו המסילת ישרים, בביאור מידת הזהירות, מי שלא עושה כן, הבהמות יברחו וינוסו מכל מה שיראה להם ויותו מזיק להם. ההולך בעולמו בלי התבוננות עם טובה עם רעה, הנה הוא כסומה הולך על שפת הנהר, אשר סכנתו ודאי עצומה, ורעתו קרובה מהצלתו. אז זה דומה לביאור הלכה שאומר, מי שהולך במקום שיש בורות, ולא אכפת לו שהוא ייפול. כי אולם, חסרון השמירה מפני העיוורון הטבעי ומפני העיוורון הרצוני, דהיינו סתימת העיניים בבחירה בחפץ, אחד הוא... מה פירוש? יש עיוורון טבעי. אדם סומן, לא רואה. לא רואה. הולך עם כלב נחייה, הולך עם מקל, הולך עם מישהו שנותן לו יד ועוזר לו. זה עיוורון טבעי, אבל יש גם עיוורון רצוני. סתימת העיניים בבחירה בחפץ. אני סותם את עיניי, סמים זה דבר טוב, כולם יודעים שזה נוראי. זה משקר, זה משעבד, זה ממכר, ו-
וזה הופך את האדם לסמרטוט. כמה אנשים מתו מצריכת יתר של סמים. רק לא מזמן הייתה איזו נערה שהלכה לאיזה בית של ערבי, הלעית אותה בסמים, והיא מתה מצריכת יתר של סמים. נערה בת 17. שמעתי בתקשורת, כן. יש דברים שאני שומע אותם אפילו שאני כמעט ולא מאזין לתקשורת, אבל ללימוד, הוא גרר אותה, נערה מסכנה, היא יודעת, מבית חרדי. עזבה את הבית, התגלגלה ברחוב, איזה ערבי אסף אותה, ונתן לה מנת יתר סמים, מצאו אותה אחרי יום, יום אחד, מצאו אותה מת אצלו בבית. אז כולם יודעים שסמים זה מסוכן. אבל מה, לא... לא נעשן סמים, לא נעשן סיגריות, משרד הבריאות קובע שהעישון מזיק לבריאות, אבל מישהו הפסיק לעשן בגלל שמשרד הבריאות קובע, זהירות. אל תאכל, אל תעשן, אל תאכל דברים מזיקים, אחד הוא. אז העיוורון הרצוני, סתימת העיניים בבחירה וחפץ, אחד הוא, והנה. ירמיהו היה מתונן על רואה בני דורם, אותם מנוגעים מנה גם מידה הזאת שהיו מעלים מנה ממסיהם, בלי ששימו לב לראותם מהם, על לעשות עם להיעזב, ואמר עליהם, אין איש ניחם על רעתו לאמור, כולו שם מרוצתם, כסוס שוטף במלחמה. סוס שוטף, רץ. לך תגיד לסוס, מה אתה רץ? מה אתה דוהר? אתה לא רואה שאתה רומס אנשים, רומס תינוקות פה בדרך? הוא סוס, מה? לך תגיד לו, מה הוא יודע? אז הוא רץ, רודפים והולכים במרוצות הרגלם ודרכיהם, מבלי שיניחו זמן לעצמם לדקדק על המעשים והדרכים, ונמצא שהם נופלים ברעה בלי ראות אותה, ואולם. הנה זאת באמת אחת מתחבולות היצר הרע ועורמתו, להכביד עבודתו בהתמידות על ליבות בני אדם, עד שלא יישאר להם רווח, להתבונן ולהסתכל באיזה דרך הם הולכים. זאת אומרת, יש יצר הרע שאומר, אין לי זמן להסתכל, אין לי זמן לחשוב, אין לי זמן לזה. מי ישתמש הראשון בשיטה הזאת, אין לי זמן, שלא יהיה להם זמן? פרו, מה פרו עשה? תכבד העבודה על אנשים, ואל ישו בדברי שקר. לא יהיה לה זמן לחשוב. אותו הדבר, גם הנאצים, גם הנאצים לחשמם. הרבה שונאי ישראל היו משתמשים לשעבד אותם באופן שלא יהיה להם זמן לחשוב. וכשאין זמן לחשוב, אז אין זהירות, אז אין איך היא תמצא לצאת. אז זה אחת מתחבולות היצר להכביד עבודתו בתמידות, שלא ישאר להם רווח להתבונן, כי יודע. שאילו להיו שמים ליבם כמעט קט על דרכיהם, ודאי שמיד הם מתחילים להנחם ממעשיהם. הייתה חרטה הולכת ומתגברת בהם, עד שיוזבים החטא לגמרי. הנה, אומר פה, אם אין הצד פורר רשע שאמר, תכבד עבודה לאנשים, שהם מתכוון, שלא לבד לא, לא להניח להם רווח כלל, לבלתי יתנו לב או ישימו עצה נגדו, אלא היה משתדל להפריע ליבם מכל התבוננות בכוח הדמדת העבודה בלתי מופסקת. כן היא הצד היצר רמה של בן אדם, כי יש מלחמה ומלומד בערמימות, ערמימות, ואי אפשר למלט ממנו בחוכמה רבה ושקפה גדולה. טוב, הזהירות. עוד פעם, היא הזהירות שלא תרבה להיזהר. טוב, יש הרבה סיפורים. אבל מה אני אספר? טוב, פנה אליי מישהו, ואני ראיתי שהוא מסובך לגמרי. אני רוצה לעשות משהו, אבל אני לא יודע אם זה, אולי היצר הרע אומר לי לעשות את המשהו הזה. אבל אחר כך אני חושב, לא, זה היצר הרע אומר לי שהיצר הרע אומר לי לעשות את המעשה. אז אני כן צריך לעשות את המעשה, כי היצר הרע אומר לי שהיצר הרע אומר לי לא לעשות. אבל אחר כך אני אומר, לא, עכשיו זה אולי היצר הרע אומר לי שהיצר הרע אומר לי שהיצר הרע אומר לי. טוב, אנחנו אומרים, אצטרה, אצטרה, וכו' וכו' וכו'. עכשיו אני אגיע ל... כמה אלפי פעמים שהיצר רע אומר, שהיצר רע אומר, שהיצר רע אומר. כלום בסוף מתבלבלים בחשבון, אבל... אז זה היה אדם שבאמת... היה זקוק למנוחה, מנוחה, הוא לקח כדורים להרגעה בנפש, כי הוא זהירות, זהירות, זהירות. הוא למד כל כך הרבה על הזהירות, שזה הטריף את דעתו. הוא כבר לא ידע מה זהירות ומה שטות שעוצרת אותו, מה היצר רע, האם היצר רע... אומר לו לא לעשות, או היצר רע אומר לו כן לעשות, כי הכל יצר רע. טוב, אז צריך פוס, לא משחקים, להפסיק לחשוב לרגע, ללכת לישון, ואז לקום ולחשוב. ואם אתה לא יודע, אז מה עושים? עשה לך רב, קנה לך חבר, ויחד איתו תוכלו לקבל את ההחלטות הטובות.
שזה המשמעות שאדם לא חי לבד, ולא צריך לקבל החלטות לבד. אפשר לקבל החלטות עם עצה ממישהו שהוא סומך עליו, או רב, או חבר. גם תלמידים יודעים לתת עצות טובות לפעמים. מצוין. שומע לעצה חכם, שמע אמת ממי שאמרה. אז לפעמים שומעים עצות מתלמידים צעירים, ברוך השם. שומע עצות טובות, כן. וכל זה, מצד אחד להיזהר, מאידך, אחת הסוגיות שעומדות, סוגיות בחינוך. ילדים מנוצלים על ידי מבוגרים, בהרבה מאוד שיטות. או בצריכת סמים, שמחלקים לילדים סוכריה, סוכריה מעולה בסם, ואחר כך הילד, וואי, זה היה ממש טעים, משהו מיוחד, טעם מיוחד, הסוכריה הזאת. אז למחרת הוא פוגש ועוד פעם נותן לו עוד שתי סוכריות, עד שהילד מתמכר כבר, והילד מוכן לגנוב כסף, ולזה הוא יראה שהמבוגר ייתן לו סוכריה. לא נתקלתם בשיטה כזאת. אבל יש מבוגרים. יש מבוגרים שמפתים ילדות. מפתים ילדות. זה קורה דבר יום ביומו כמעט. אז מה עכשיו ההורים צריכים לעשות? זה לא פשוט. מה הם צריכים לעשות בעצם? להזהיר, זהירות. להזהיר מה? איך תזהיר אותם? כל בן אדם שאתה לא מכיר, תחשוד בו. אז כל הילד ילך ברחוב, מלא פחד. כי רגע, אותו אני לא מכיר, אולי הוא רוצה, אולי זה, אני לא יודע. אז רק מישהו מכיר אותו, הוא ילך. אי אפשר. זה חונק את הילד, הוא לא יצא לשחק במגרש, הוא לא יצא לשתעשע עם הילדים. כי הוא לא יודע מי יכול לערוב לו שם. אז קיצור. זה זהירות. בצד אחד צריך לחנך לזהירות. מאידך, כמו שאמרתי, מן הזהירות שלא תרבה להיזהר. למצוא את האיזון בין ההדרכה הנכונה לילדים. זה נכון בהרבה מאוד תחומים, תחומי חיים. הדרכה נכונה, אבל לא להפחיד אותם. שוב, תחומים, להתכונן למבחן. שמה חביב על איזה מבחן מאוד מאוד קשה. אם לא תתכונן, לא תדע. גמרת בן אדם. כי במקום לחשוב על להתכונן למבחן, על מה הוא חושב, איזה מבחן קשה זה. אז אני לא אצליח, אז הוא לא קולט, הוא לא לומד. עוד פעם, הזהירות היא מידה שהיא באמת חרב פיפיות. אבל היא בכל זאת מידה חשובה מאוד. כן, כי עצת היצר הרע ואי אפשר למנת את החומה. הוא מה שהנביא צובח. שימו לבבכם על דרככם, ושלמה אמר בחוכמתו. אל תיתן שינה לעיניך תומה לאף אפיך. ינצל קצבי מיד וחציפור מפח יקוש. וחכמינו זל אמרו, כל השם מוחותה בעולם הזה, זוכה ורואה בשורתו של הקדוש ברוך הוא, ושם דרך אראנו ביש האלוקים, זה הפסוק, ושם דרך, אל תקריא, ושם דרך, אלא ושם דרך. כל השם מוחותה בעולם הזה, זוכה ורואה בשורתו של הקדוש ברוך הוא. הוא פשוט, הוא אצלי, הוא פשוט, הוא, שאפילו, אם יפקח אדם על עצמו, אין בכוחו להינצל, אולי הקדוש ברוך הוא עזרו. כי היצר התקיף מאוד, כמו אמר כתוב, צופה רשע לצדיק ובקש לעמיתו, השם לא יעזבנו. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא צריך סייעתא דשמיא כדי להינצל מכל הדברים, עם הזהירות שאנחנו נוקטים. אך אם האדם מפקח על עצמו, אז הקדוש ברוך הוא עוזרו וניצול מן היצר הרע. אבל אם אינו מפקח על עצמו, ודאי שהקדוש ברוך הוא לא יפקח עליו. כי אם הוא אינו חס מייחוס עליו, הוא כעניין מה שאמרו, כל מי שאין בו דעה אסור לרחם עליו. מה שאמרו, אם אין אני לי, מי לי. טוב. אם כן, עד כאן, הזהירות, זהירות, זהירות. אני שוב, זה נוגע לכל אורחות החיים שלנו. זהירות בקימה בבוקר, זהירות בחציית כביש, זהירות בנהיגה לא זהירה, זהירות באוכל, זהירות בכל דבר, כן? היה פעם מישהו שהביא אותו לבית חולים, ועשו לו צילום, כשהוא היה תקוע לו בגרון, התברר שיש לו מזלג בגרון. וראו את התמונה, הגרון, צילום, עם מזלג תקוע. מדוע, הוא רצה לגרד, להוציא משהו, בלה את המזלג. טוב, אתם צוחקים, אבל הביאו אותם לבית חולים, שלפו לו את המזלג, בסדר, לא? אבל מן הזהירות, אתה מכניס מזלג, תיזהר, סכין. אתה חותך סלט, חביב עלי, תחתוך סלט, אבל לא את היד שלך. אז זהירות. אז אני לא חותך סלט.
אני אוכל עגבנייה שלמה ככה, חותך אותה מקסימום לשניים או לארבע, ככה אוכל, לא חותך סלט, לא רוצה להיחתך. כן? תלוי איזה סכין. יש סכינים שכשקונים אותם הם כל כך חדות, שבטבילה כבר צריך להיזהר, כי אז אתה... אחרי נגיעה קלה, ופיק, חתך, זה סכין מאוד מאוד חדה. אז להיזהר בסכינים האלה, בנזירות, כמובן, לחתוך סלט, אבל בנחת, ולא לחתוך את האצבעות. יש לפעמים, כשמקלפים, אז מקלפים גם את האצבע, יחד את הציפורן. אתם לא, לא, לא ניסיתם את זה, אתם מחזיקים איזה, אני יודע, כזה עם קלפן, גזר או משהו, פתאום חתיכת ציפורן התלשה, משהו, כי הקלפן הוא חד, אז הוא מקלף. זהירות, על כל צעד ישר צריך זהירות. אז בגלל זה לחדול מהחיים, לא לחדול מהחיים, להמשיך את החיים בזהירות. כן, יש לנו את כוח להתחיל את פרק ג', כי התחלה של פרק ג' היא מאוד משמעותית. זהירות זה ככה יחסית פשוט. נתחיל פרק ג' הנה, הרוצה לפקח על עצמו, שתיים מן ההשקפות השכרות לו. האחת שהתבונן מהו הטוב האמיתי שיבחר בו אדם, והרע האמיתי שינוס ממנו, והשני על המעשים אשר הוא עושה לראות אם הם מכלל הטוב או מכלל הרע. וזה בשעת מעשה ושלא בשעת מעשה. כלל גדול שנותן לנו עשיית ישרים, אנחנו נתרגם קודם כל לעצמנו, ונלמד יסוד גדול, יסוד חינוך. יכול להיות שחלק מהחברים כבר שמעו או לא, כי אני הולך עם המוטו הזה כבר הרבה שנים. ארבע שלבים בחינוך. קודם אני אומר אותם, אחר כך אני אכתוב אותם על הלוח, כי זה צריך לזה. ארבע שלבים בחינוך. קודם כל, חינוך כבר לגעת רק בחמש שלבים. יש חינוך ויש אילוף. מה ההבדל בין חינוך לבין אילוף? חינוך זה לרצון מצוין, ואילוף, אילוף, אוטומטי, זהו. אתה רוצה? לא, אני כבר עושה את זה כמו שגרתיות. אילוף, מאוד מאוד קל לבטל אותו, כי זה כמו שאילפו חתול להיות מלצר, עד שהוא ראה עכבר רץ, זרק את זה, והתחיל לרוץ אחרי עכבר, כי זה האילוף ולא חינוך. חינוך, ארבע שלבים בחינוך. השלב הראשון, בכלל לדעת, חינוך הוא חינוך לטוב ורע. לא להתבלבל. חינוך זה חינוך לטוב ורע. השלב הראשון זה לדעת שיש טוב ויש רע בעולם. פשיטה. יש טוב ויש רע, פשיטה. פשיטה? לא כל כך פשיטה. למי למשל לא פשיטה שיש טוב ורע? מה? כל עולם האקדמיה שם סימן שאלה האם יש טוב ויש רע בעולם. טוב ורע זה יחסי, מה אתה תחד מה שזה טוב, אחד מה שזה רע, מה? באיזה זכות אני יכול לקבוע למישהו שדבר מסוים הוא רע? לעשן סמים. הוא רוצה לעשן, הוא חושב שזה טוב, מה? אני אגיד לו לא לעשן. הוא רוצה לשתות לשוחרה, אז שישתה. הוא חושב שזה טוב, שישתה. אלא מה? אבל אם שותים, לא נוהגים. למה? מה? אל תפגע באחר. אין לך זכות לפגע באחר. אם אתה שותה, אתה יכול לפגע באחר. אבל לשתות? לא לשתות? למה שלא ישתה? אם הוא חושב טוב, אין טוב ורע בעולם. יהיה, כל אחד מחליט מה טוב ומה רע. זו שחיתות נוראית. רדידות, שחיתות, טיפשות, כל מה שנגיד על זה, זה... אבל אצלנו ברור, יוצר אור ובורא חושך. עושה שלום ובורא... מה? ובורא רע. יוצר אור ובורא חושך, עושה שלום ובורא רע. זה הפסוק. חכמים לא רצו להתחיל את הדברכת יוצר המאורות, ועושה רע, הוא בורא את הכל. שינו, אבל זה שינוי הפסוק. הפסוק הוא... יוצר אור ובורא חושך, עושה שלום ובורא רע. למדנו במשך אשר יצר לב האדם רע מנעוריו. אז יש רע בעולם, בוודאי שיש רע בעולם. קודם כל לדעת שיש טוב ויש רע. דבר שני, זה השלב השני, להגדיר
מה זה טוב ומה זה רע. בואו נעשה הגדרות, מה זה טוב. האם לגנוב זה טוב או לגנוב זה רע? יש אומרים, לגנוב מצוין. נו, תספרו 10 סיבות למה לגנוב זה מצוין. מה? מה השיר? מה? אולי, אני מזכה אותו, וזה שאני גונב אותו, אני מזכה אותו שיעבוד יותר. מה? רובין הוד, מהשירים, לתת לעניים, כן? זה מה, זה מעשים טובים. מה, אתה יודע כמה דברים טובים אני עושה בכסף? אני נותן לילדים שלי, נותן, קונה אוטו, מה? זה מצוין, נגנוב. תחליט, מה טוב ומה רע? לסמן, תכף נרחיב קצת בזה. השלב השלישי, אחרי שהחלטנו וסימנו מה טוב ומה רע, מה השלב השלישי? לרצות. לרצות טוב ולרצות לעשות ברע. תרצה לשעבד את הרצון. והשלב האחרון, אז מגיעים כבר לעולם המעשה, סור מרע ועשה טוב. 4 שלבים, לזכור את השלבים, כי אי אפשר לדלג עליהם. רצון, 3 זה רצון. אז בואו נרשום ואז נחיל קצת, יכול להיות שנוסיף על זה עוד בפעם הבאה, אבל קודם כל נרשום מה לפנינו. אמרנו 4 שלבים בחינוך. א', לדעת שיש טוב ויש רע. ב', להגדיר מה טוב ומה רע. שאת זה, אני תמיד מסמן את זה בצורה כזאת, ככה, יש לנו פה טוב ופה רע. טבלה, טוב ורע. להגדיר מה טוב ומה רע. לנו בהגדרות יש מיד מה כבר נכנס להגדרות שלנו. תורה מביאה לידי זהירות. נו, אז מה נכנס בהגדרות שלנו קודם כל? תורה. מה תורה למשל? מה טוב? כן, אני תורה לתורה, אבל כמה מצוות יש בתורה? מה? תרי"ג. נו, איך נחלקות המצוות? נו, מה זה עשה ולא תעשה? אז יש רמ"ח מצוות עשה, ויש עשה, לא תעשה. כבר יש לנו הגדרה מה טוב ומה רע. זה לא הגדרה אחת, זה מאות הגדרות במה טוב ומה רע. מאות הגדרות. על זה נוספים דברי חכמים. דרך ארץ שקדמה לתורה, איזו היא דרך ישרה שיעבור לו האדם, יש לנו דרך ארץ, דרך ארץ. וכאן כעס, חוצפה, הגאווה, כל זה, מידות רעות שמנו אותם חכמים. חכמים, התורה וחכמים מלאות, כל התורה מלאה, הגדרות של טוב ורע, שנותנות לנו, אנחנו לא יודעים באיזה עולם אנחנו חיים. אנשים קמים בבוקר ולא יודעים להגדיר לעצמם מה הם עושים, כי הם לא יודעים אם זה טוב או רע מה שהם רוצים לעשות. כי אין להם שום דרך בחיים. אנחנו קמים בבוקר, כל התורה לפנינו. כל התורה, כל הדרכות חכמים, כל זה, מה השאלה בכלל? זה פשיטה. יש לנו מסלול, ברור מאוד מה טוב ומה רע. אחר כך, ג' זה כמו שאמרנו, לרצות, לרצות, לעשות טוב, ולרצות לסור מרע. דלת זה מפועל, מפועל, סור מרע ועשה טוב. עכשיו, שאלת אינון מה ההבדל בין זה לזה, או שנייה אחת ביחד זה שם, מה ההבדל בין הרצון לבין הזה? למשל, לא לנסוע מהר בכביש, מה זה? אם יש שוטר, אז אני לא נוסע. אם אין, אז אני נוסע. זאת אומרת, אני רוצה, עכשיו, לנסוע מהר, זה טוב או רע? יש אומרים, זה טוב, מצוין, אבל אם יש שוטר, אז אני לא יכול, כי
כי זה, הוא ייתן לי כנס. אז אני תמיד מספר שיש, זה סיפור אמיתי, שפעם נהג סיפר לי שהוא נסע בדרך ופתאום עובר מעליו טיל ונוחת על הכביש. הוא עצר, מסתבר שעברה מסעית, תאונה בעמודי חשמל, עמודי תאורה. עמודי תאורה, איך הם בנויים? יש להם בסיס רחב מרובע כזה, ועיגול או זה שהולך ונעשה צר יותר כלפי מעלה. מכירים עמודים כאלה? היה המסעית עמוסה. כמה גובה? 5 מטר. עבר מתחת לגשר, על הגשר כתוב 4.80. והמסעית לא זה, והוא נסע וזה. אז מה קרה? המסעית לקחה איתה את העמוד העליון בנס, והוא נורה כאילו מהמכונית, ונורה לאחור, ובנס נפל בין המכוניות, שהיה פער קצת בין המכוניות, זה כביש רחב היה, אבל זה היה נס גדול, שלא נחת על 2-3 מכוניות, מחת שם את הנהג. אז למה? כי הוא, כמו שאתה אומר, כתוב פה 4.80, יש לי מסעית 5 מטר, תסתכל ימין לשמאלה, אין שוטר, תן גז, כי אין שוטר. זה, טוב, שזה חוסר דעת, זה לא חוסר רצון, אבל לרצות, תלוי מה אתה רוצה, אתה רוצה לעבור עבירות, אבל אם יש שוטר, אז זה יתפוס אותך, אז אני לא עושה. אבל ברגע שלא יש שוטר, אז אני כבר עושה רע. זה ההבדל בין לחנך את הרצון. החינוך הוא חינוך על הרצון בעצם. התוצאה של חינוך הרצון, זה התוצאה. אבל החינוך הוא על הרצון. לרצות טוב ולרצות לסור מרע. לכן אני מחלק את זה ל4 שלבים. רק נקרא שוב את המסילת ישרים. הנה, הוא רוצה לפקח על עצמו. 2 מן ההשקפות הזו. אחת שהתבונן מהו הטוב האמיתי שיברה בו אדם, והרע האמיתי שאינוס ממנו. נו, איזה שלבים? א' וב', שלבים א' וב'. והשנייה, על המעשים אשר הוא עושה, לראות אם הם מכלל הטוב או מכלל הרע. זאת אומרת, בפועל, עכשיו תבחן, תעשה מעשים. אדם נותן דרשות, כמה האישון מזיק, אחרי כל הרצאה על האישון המזיק, הוא מעשן 2-3 סיגריות, כי כבר לא יכול. מה? תראה את המעשים שלך, אתה דורש שזה מזיק, אז אל תעשה אותם. האם כולנו נאמנים לזה? וואו, כמה אנשים רוצים וחושבים כל מיני דברים ועושים להפך, ולא שמים לב אפילו שהם עושים להפך. אז אומר המסילת ישרים, תתבונן, זאת אומרת, תחנך, תגדיר, כמובן גם תרצה, ואחר כך עוד תבדוק בפועל. זה כאילו שלב נוסף של בדיקה, שפה אומר המסילת ישרים, פה לבדוק, בדוק עצמך. קופץ כאילו לזה. אבל השלבים הראשונים קודם כל להגדיר באמת מה טוב ומה רע, אחרי זה אנחנו מתקדמים.